תגידי, אבא שלך גנן? לא. אז איך יצאת כזאת מלאה בזרע? תגידי, אבא שלך נהג אוטובוס? לא. אז איך יש לך כזה אקורדיון באמצע? תגידי, אבא שלך ברח? כן! זה מסביר את חרפת הנטישה שלך. תגידי, אבא שלך אנס אותך כשהיית קטנה? לא. אז איך זה שאת מסתיירת עם מלא בנים כדי להדחיק את הנזק הנפשי? תגידי, אבא שלך יהודי? לא. אז איך יצאת כזאת זוהמה אנושית? תגידי, אבא שלך חולה סרטן? אז איך יצאת כזה גידול ממאיר? תגידי, אבא שלך נגר? לא. אז איך יצאת כזה ישו? תגידי, אבא שלך עובד בהוט VOD? לא. אז איך זה שאת תמיד בא אליי בהזמנה? תגידי, אבא שלך מכוער? לא. לא ציפיתי לתשובה הזאת! היי! תגידי, אבא שלך מורה לגיאומטריה? כן. אני שונא אותך! תגיד, אבא שלך נגר? לא. אז איך יצאת כזה פטיש? תגיד, אבא שלך אינסטלטור? לא. אז למה יש לך כזה צינור? תגיד, אבא שלך משולש ישר זווית? לא. אז למה יש לך כזה ניצב? טוב, נייס. אני לוקח אותה הביתה. מה, יש לך גבדים? תגידי, אבא שלך עובד? אז איך יצאת כזאת מוצצת? תגידי, אבא שלך נחמן מאומן? לא. אז איך יצאת כזאת מגמגמת? תגידי, אבא שלך פיקאסו? לא. אז איך זה שהאב שלך באמצע המצח? סליש. תגידי, אבא שלך צייד ערפדים? לא. אז איך זה שאת תמיד מחזיקה לי את היתד? תגידי, אבא שלך מוהל? לא, אל תעני לי. באותו זמן שאני מת על היד התשובה לזה, אני מפחד פחד מוות.